פס, בסדר? הולכים קדימה. מאחוריה. אני רוצה לשמוע את כל ההורים וכל הילדים. הולכים אחורה. מאחוריה. שם ישבו 3 גמדים. לא אכלו ולא שתו. רק ישבו ופלפטו. ובפזמון הילד מסובב את ההורה. הורים, אתם מרימים את הידיים למעלה והילד מסובב אתכם בסיבובים. אתם מסובבים את ההורים מהר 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 מהר. בואו נראה איזה משפחה הכי טובה. מוכנים? הולכים 3 צעדים אחורה. מאחוריה הדרך. שם ישבו 3 גמדים. אחורה. רק ישבו ופלפטו. ילד מסובב את אמא, את אבא, לסובב. הולכים אחורה, מאחוריה. אני רוצה לשמוע את כולם. לא אכלו ולא שתו. רק ישבו ופלפטו. מסובבים את הילד ההורה. הולכים אחורה, מאחוריה. לא שומעת אתכם? לא אכלו ולא שתו. רק ישבו ופלפטו. מסובבים את ההורה. איזה משפחה הייתה הכי טובה? באמת, הורים וילדים של בית ספר כללי, כולכם מדהימים. אנחנו הולכים עוד קצת אחורה, הורים וילדים. אנחנו עושים משהו מאוד פשוט, לתת ידיים זוגות זוגות, זוגות זוגות. אנחנו עושים עקב אצבעות, עקב אצבעות, דוהרים 2, 3, 4. עקב אצבעות, עקב אצבעות, דוהרים 2, 3, 4. בפזמון, כיף וכיף. כיף לילד וכיף חזרה, 25. איזה משפחה תרקוד את זה הכי טוב? עקב אצבעות, דוהרים 2, 3, 4. עקב אצבעות, דוהרים 2, 3, 4. יוצאים לדרך. עוד לא יוצאים? רק לתת ידיים? רגע, תעשה לי פאוס. זה הולך ככה. עקב אצבעות, אתם צריכים להגיד לי איה. הורים וילדים, בואו נראה איזה משפחה אומרת איה. עקב אצבעות, איה. אבל אני רוצה לשמוע את כולם אומרים איה.